ערב טוב לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרה שלנו, הפסיכולוגיה של המוח והנשמה. היום אנחנו בהרצאה מספר 5. כזכור לכם, בשבוע שעבר דיברנו על פחד חיובי ופחד שלילי, פחד שמדרבן את האדם להתקדם בעבודת השם, פחד מעבירות, יראת שמיים שמקדמת את האדם, זה פחד חיובי. יראת שמיים, פחד מהעבירות שמשתקות את האדם, כל אדם והתכונות שלו ונשמתו, כן? פחד שמשתק את האדם זה פחד שלילי. ברגע שאדם מגיע למצב של שיתוק, שהוא לא יכול יותר להתקדם בעבודת השם, אלא הוא שוקע בעצבות, בדיכאון וכולי, ממילא הפחד הזה הוא שלילי, הוא לא טוב, זה לא רצון השם, זה דרכו של השטן להכשיל את האדם. לכן צריכים לדעת שכל המטרה של הפחד והעונשים בתורה היא לדרבן את האדם כדי להימנע מעבירות. ולא שיקשל במציאות כזאת, שיקשל במציאות כזאת, שהאדם יגיע למצב של שיתוק ולא יוכל להתקדם יותר בעבודת השם. זה היה ככה תמצית של השיעור הקודם. אנחנו היום מתקדמים הלאה בסדרה. הדברים הולכים ונהיים יותר ויותר חדים ומעניינים, ברוך השם. כל אחד צריך לדעת שהדרך הכי טובה היא שאדם יכניס את עצמו בלימוד תורה. כמה שאתה תלמד יותר, כמה שתקשיב יותר לדרשות, כמה שתלמד יותר בספרים, ככה תראה שיש לך כוחות להתקדם בעבודת השם. לא צריך תעניות, לא צריך סיגופים, לא צריך לענות את עצמך, זה לא הדרך. הדרך היא להתחזק יותר בתורה ובמוסר, ואז ממילא אתה מתחזק גם ביראת שמיים. טוב, נתקדם הלאה. שאלו את הרב אלישיב, שנולד לו בן לנין שלו. אמרו שהוא היה סנדק. הברית הייתה בבני ברק, הוא היה בירושלים, אמר שהנסיעה תוציא אותו מהלימוד. אז אחד מבני המשפחה אמר לו, כבוד הרב, זה נכד שלך, זה נין, 5 דורות, מי שזוכה לראות דור 5 שלו בחייו, אז זוכה לעולם הבא, אמר לו, כן? הרב ישיב ענה לו, אני יודע שכתוב אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. לא כתוב אשרי מי שבא לכאן וסגולות בידו. כולם רצים אחרי סגולות, אבל באמת התלמוד, לימוד תורה כנגד כולם, ולכן צריכים להשתדל לא לבטל אף פעם מהלימוד, יש לך שעות קבועות, אף פעם לא לבטל מהם. הגאון מוילנה אמר, מי שעוסק בתורה אין לו בכלל מה לדאוג. כל עוד אתה לומד תורה, מצבך טוב. ברגע שאתה לא לומד, אז אתה צריך להשתדל בהרבה דברים הרבה יותר. ברגע שאתה לומד תורה, תדעו, אתה מצבך באופן טבעי טוב. היצר הרע דרכו לעשות הכל, שתצום ותפקה ותתפלל מצידו כמה שאתה רוצה, העיקר שלא תלמד תורה. תזכרו את זה. ולכן אתם רואים שהרבה בחורים שהיו באים פה לשיעורים, פתאום לא באים. וכאלה שהתחתנו, פתאום שכחו את השם, כבר שיעורי תורה לא בשבילם. במקום להודות להשם שנתת לי שידור, עכשיו אני חייב לך עוד יותר, אני צריך לבוא להגביר את הלימוד, כן? אז אנשים, כל אחד בדרכו, ומילא עצר רע מחליש אותם, מכניס אותם לתרדמת, עד שחס וחלילה הם יורדים לגמרי מן הדרך. טוב, עכשיו, יש כאן מציאות כזאת, שדברי האור החיים, שימו לב, אני אקרא לכם מה שאור החיים אומר. אומר ככה. נחזור לעניין שבאנו עליו, כי בחינת החושב בדבר ערווה, תגביר החפץ, ותשליטנו ברצון, ולא יושג הניצחון החפץ, אלא דווקא באמצעות הרחקת הדבר מדעתו ומחשבתו. לבל ראו את החיור ולא יחשוב בו. בשיעור שעבר גם כן התחלתי להזכיר, היום יש בארץ הרבה ארגונים ורבנים וכל מיני כאלה שמנסים לחזק את הנוער, ואחד הדברים זה תיקון הברית. כי אחד הדברים שהנוער פוגם בו מאוד זה הראיות. הראיות, חוסר צניות, ראיות אסורות, מעשים אסורים, יחסים אסורים.
כל מיני עזרה לבטלה, כל הדברים האלו מביאות על האדם הרבה בעיות, כמו שהרמב״ם כותב, אין צורך להאריך בזה. אומר האור החיים, ברגע שאדם חושב על משהו בזוי, כאילו שהוא רוצה להתנתק מהמשהו הזה, עבירה שהוא עושה, משהו שהוא עושה, והוא חושב עכשיו, איך אני מתגבר על הדבר הזה שאני לא חוזר לעבירה הזאת יותר? אז באמת, ככל שהוא ילמד יותר על הנושא הזה, ככה התעוררו אצלו יותר הדמיונות והזיכרונות על המעשים שהוא עושה, למשל. אדם שעכשיו מבקש כל הזמן לעזור לי לתקן את הברית, על העבירות שעשיתי וכו', והוא חושב על האי ועל הבחורה הזאת ועל החברה שלו ועל החברה הקודמת, ופתאום מתחילים לעבור לו כל מיני דמיונות בראש. עצם הדמיונות והמחשבות על דברים שהוא היה עושה, זה בפני עצמו עבירה. אז איך היצר הרע מפיל את האדם? הוא מכניס אותו כביכול למות של תשובה וחרטה, וכל הזמן הוא חושב, אני חייב לתקן את הברית, כי שמעתי את הרב הזה והרב הזה, תיקון הברית, תיקון הברית, ואז ממילא הוא מתחיל לחשוב על העבירות שלו, ועוד יותר מתחזק ביצר הרע. ואז אחרי יום יומיים, עוד פעם נפל, ובעצם יוצא, אומר האור החיים, זה לא דעתי כמובן, אני קורא לכם האור החיים, אומר האור החיים, הרחקת הדבר מדעתו ומחשבתו לבלתי ראות החיעור ולא יחשוב בו. אל תחשוב על זה בכלל. תחשוב, מהיום והלאה אני לא רוצה לעשות עבירות. אני צריך ללמוד תורה, לבקש מהשם שיעזור, ולא להתעמק בעבירות שכבר נעשו. כי אם אתה תתחיל לחשוב על העבירות, היצר הרע מושך אותך בדמיון, ואתה מתחיל לדמיין ולחשוב, ודבר מוליך לדבר, ומתעוררת לך תאווה מחדש, ויוצא שכרך בהפסדך. כמעשה דוד המלך עליו השלום, שכתוב ככה, כשנסובב הדבר וראה מה שראה, ונתעורר ליבו שהיה חלל ועשה מעשיו, ואפילו תחילת המחשבה בדבר זה תגרום תגבורת והולדת טבעיות החפץ ותגברתו. מה גרם לדוד המלך עם כל העניין של בת שבע וכו'? שהוא ראה אותה על הגג. ברגע שהוא ראה אותה, הלב, העיניים ראו, הלב חומד, ואז מתחיל כל היצר הרע להתגבר. לזה נתחכם חכם החכמים שלמה המלך עליו השלום ואמר, בני, אם יפתוך החטאים, פירוש בחינת החטא, אל תווה. מה זה תווה? תסכים, אל תסכים. לא תיכנס עם פיתויך בטוען ונטען. אל תתחיל עכשיו להיות עורך דין. איך עשיתי ככה ולמה וזה, מתחיל לחשוב על כל המעשים וכו'. אלא, אל תיכנס איתו בטענות, טוען ונטען, כי היצר הרע ייתן לך כל מיני תשובות ואתה תענה לו, ובינתיים אתה נמשך במחשבות על העבירה. כי האריכות, הרגשה, אתה חושב, אפילו לבחינת השולל, תפעיל הגברת החפץ. פתאום תחפוץ שוב לעשות את העבירה. ידעורר אצלך את היצרים, ותהפוך הרצון אליה. שאתה בא להתגבר על, על העבירה הזאת, בפרט אנחנו מדברים פה על תיקון הברית, ואתה מתחיל לדמיין את העבירות שלך, פה נפלת כבר. פה תדע לך שמתעורר אצלך היצר, לכן תרחיק את הדבר הזה מדעתך, תיכנס פה עכשיו במחשבות, אני צריך לעשות תיקון על זה ותיקון על זה ועל העבירה הזאת, כי בעצם שאתה חושב על העבירות, זה כבר העבירות. כי עירורי עבירה קשים מן העבירה, ככה חז"ל אומרים, במיוחד בעריות. כי בעריות שאדם עושה עבירה עם אישה, כל העבירה לוקחת 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, שעה, זהו. זה לא נמשך לנצח, אבל במחשבות זה יכול לקחת ימים ושבועות וחודשים ושנים. ולכן אירועי עבירה הם גורמים נזק לנשמה אפילו יותר מהעבירה, כי הם נמשכים בלי סוף. עבירה היא כך וכך זמן והיא נגמרה. והאירועים הם אף פעם לא מפסיקים. אומר ככה, אם יתחיל לחשוב כמה הדבר מאוס ונורא, עצם המחשבה על העבירה תעורר ותגביר את הרצון לחטוא. למה? כי זה דרכו של השטן, של היצר הערמומי. שטן הרי הוא ערמומי, מאוד ערמומי. היא תגביר את החפץ, כאילו אתה חפץ בזה פתאום, את הרצון לחתור, בין מחשבה שלילית של אירועי עבירה, בין מחשבה חיובית וכו'. טוב, הבנו את הרעיון, אסור לנו לחשוב על החטאים, ואפילו אם חס ושלום בינם עשה עבירה רצינית, לא יתחיל עכשיו יותר מדי במחשבות של חרטה בפרטי פרטים. פשוט הוא יתחרט על זה שהוא עושה עבירות וזהו. בלי להיכנס למחשבות מה הם העבירות, ואיך עשה, ועל העבירה הזאת, ועל העבירה ההיא, כי יוצא שכרך בהפסדך, וזה הרבה לא יודעים.
וזה גם אשמת הרבה מהדרשנים, שאין להם מספיק ניסיון. יש הרבה, ברוך השם, כישרונים מאוד היום בארץ, אבל הם צעירים עדיין, בתחילת דרכם, אין מה לעשות. כמה שאתה מוכשר בתחילת דרכך, אתה עדיין לא מנוסה מספיק, ולפעמים אתה לא מסתכל על כל ההיבטים. צריך בזה גם סייעתא דשמיא וכו', ואז הם דורשים בדרשות חוצבות, חוצבות לבבות, אבל גורמים בזה שאנשים שיתחילו להיכנס לכל המחשבות האלה על תיקון הברית, יערערו בעבירות, וזה יביא אותם לעבירות חדשות. חוץ מזה, זה גם מביא לייאוש. צריכים להתמקד בחיובי. תראה, הפסקת, תראה איזה יופי, תראה איך אתה מתקדם, תראה איך אתה לומד. לא לייאש אותם יותר מדי על העבירות, כי אם יקראו להם מה שכתוב בארי הקדוש על תיקון הברית, אין אדם אחד נורמלי שלא יתייאש. כמה צומות, כמה תעניות, וכל הדברים שצריכים על הדברים האלה. ומילא השם אמר שתשובה זה מעל הכל. תעשה תשובה וימחל בעזרת השם. טוב, נתקדם הלאה. הרבי מבריסק, הוא שואל, מדוע הקדוש ברוך הוא צריך לצוות את בני ישראל שלא יביטו בשיקוצים ובגילולים של הגויים? יש עכשיו פסלים של הגויים, תועבה, מה היהודי רוצה להשתחוות לפסלים? שם אומר, אל תביט בהם. אז שואל, הרי זה מאוס. מה אתה צריך להזהיר אותי להסתכל בדבר מאוס? אני במילא נגעל מזה. אז למה השם צריך להזהיר אותנו, לא להביט בשקצים, באלילים, המשוקצים, למה? אלא מתרץ הרב מבריסק, שלמרות שזה מאוס, יש טבע באדם, שהוא מסתכל על הדבר אפילו הכי שלילי שיש בעולם, אחרי זמן מסוים מתחיל להתעורר אצלו תאווה לדבר הזה. כמה שזה מאוס ומגונה בעיניו, הוא מתחיל להתגרות, הוא מתעוררת בו תאווה, לכן צריך להיזהר שלא להסתכל על השיקוצים. אם חז וחליל הראו, כן? צריך אז להשביע אותם השם שלא יעבדו לזה. למה? כי כבר ראית, התעוררה אצלך התאווה, אפילו שזה מאוס בעיניך. גם בפסיכולוגיה המודרנית, הם מנסים להסביר את התופעה הזאת, שיש הרי כוחות מהתת מודע, שהם לא במודע, אדם לא שולט בהם, שהם נדבקים לדברים הכי מאוסים, אפילו שההסברים שלהם מבחינה מדעית הם לא נכונים, מכל מקום בדבר אחד הם צודקים, שטבע האדם הוא, שהוא רואה דברים שהם בזויים מאוד, בכל מקרה הוא מתאווה אליהם. לכן הדרך להתמודד עם זה, להסיק את הראש שלו בדברים חיוביים, כדי שייתן לו כוח להתגבר על היצר הרע. יש כאן מכתב שכתב רבי ישראל מסלן, תביא תנועת המוסר, לפני בערך יותר מ-100 שנה. קטע מהמכתב הוא כותב, בקצרה אינני לעורר כי לפי קוצר ידיעתנו בגדר שלוחי מצווה וכו', אין בידינו להעמיס על סיגוף הגוף והאכילה. הדרך היא לא לענות את הגוף, לא לצום, לא לעשות גלגולי שלג, לא לעשות כל מיני עינויים לגוף. והיסוד לפנינו הוא סיגופי המידות, להיות למלווים ואינם עולבים, מעביר על מידותיו, בריחה מן הכבוד, עמל לימוד התורה, זה התיקון של האדם. מעליבים אותך, שתוק, תעבור הלאה, אל תגיב, תשאיר את זה להשם, תפתח בו, תעבוד על המידות, אתה רואה שאתה גאוותן, תשפיל את עצמך, אל תתרברב כל דבר, אני בזכותי, אני ואני ואני, תעבוד על המידה הזאת, אתה רואה שאתה קמצן, תעבוד על זה, אתה רואה שאתה כעסן, תעבוד על זה, זה תיקון המידות. יותר טוב מאלף צומות, נתקן את המידות זה חיוב, שומעים? לצום יש חיוב רק ביום כיפור, שאר הימים זה רשות, לתקן את המידות זה כל דקה בחיים חיוב, בשביל זה באת לעולם, תיקון המידות זה כל האדם, אומר הגאון מווילנה, כן? ולכן באמת אדם צריך לדעת שככל שהוא יערער בדברים שליליים זה מוליד אצלו תאוות חדשות, לכן עדיף לערער בדברים חיוביים, איך אני נהיה צדיק, איך אני נהיה למדן, איך אני מתקדם, לא איך אני עכשיו מתקן את העבירות שעשיתי ומתחיל לחשוב עליהם ולערער עליהם וזה מוליד לעבירות חדשות. דבר נוסף,
אמרנו שיש בשיעורים הראשונים, אמרנו שיש את המושג לפי שיטת רבנו יונה שמתייצב על דרך הטוב. עלית על הדרך לכיוון הנכון. אפילו שאתה עדיין רחוק מהמטרה, כיוון שכבר עלית ואתה מתקדם לכיוון המטרה, אתה בגדר מה שנקרא עושים תשובה, כמו שכתוב בגמרא, עושים תשובה, אתה באמצע התהליך של עשיית תשובה. אמנם לא סיימת, אבל אתה כבר באמצע התהליך, זה כבר המצב שלך הוא שונה לחלוטין מלפני שהתחלת ועלית על הדרך. אז באמת, אדם צריך להתייצב על דרך הטוב, ולא להתעסק בתקופה שהוא היה בדרכים רעות. לחשוב, הייתי שם, והייתי שם, וזה למה זה יגביר את האירועים ויביא עבירות חדשות. שוב יוריד אותך מהדרך. תתמקד בדרך, ואיך מגיעים אל השם? בדרכים חיוביות, וזה עדיף לך. כמו שאמרנו, תורה ותפילה וכו'. רבי ישראל ממשיך ואומר, אין מה להרחיב את המלחמה במחשבות הזרות, לפי שיטת אור החיים, כמו שקראנו לכם. אלא התמודדות עם החטא צריכה להיות לא חשיבה על החטא, אלא איך אני לומד כמה שיותר תורה. שעמל התורה והתחברות לתורה היא רפואה לכל החטאים. רפואה לכל החטאים. כמו שהגאון מווילנה כותב, מי שלומד אין לו מה לדאוג. זה גם היה הסיכום של השיעור שעבר וגם פתיחה לשיעור של היום. הגר"א אומר שהסיגופים, העינויים שאדם מענה את עצמו, מגבירים בו את התאווה. איך אדם עכשיו שובר את הגוף, שבור, רצוץ, זה ממעט את התאווה. כרגע כן, בזמן שאתה מענה את עצמך כן, זה מוריד את התאווה, אבל באופן טבעי, בטווח רחוק, זה מביא כל מיני תאוות חדשות. הגר"א מדבר על סיגופים ועל תעניות שאדם עושה כדי לחפר או להימנע מהחטא, והוא אומר שלא רק שאינם מועילים, אלא מגבירים אצלו את התאווה. אני אקרא לכם מילה במילה מה שהוא כותב. כשאתה יושב להיפנות, תמשמש כל מידה רעה מקודם, ואחר כך תיפנה. לא כאלה בעלי תאווה מתענים והתאווה מתגברת יותר, אלא צריך למשמש איזה מידה גובר בו. וצריך ערמומיות גדולה להיות ערום בעירה, לפי שהנחש היה ערום, ערמומי הכוונה. צריך להיות ערום כנגדו, כמו יעקב, שהיה צריך להערים על לבן כדי לקבל את מה שמגיע לו בדין, וכו'. הגאון מווילנה אומר, התוצאה של התענית היא יותר הרסנית ויותר מזיקה מאשר אם לא היה מתענה. זאת אומרת, יוצא פה שאנשים עכשיו הולכים צמים וכו', ויוצא שכרם בהפסדם. לא חבל? כמה כאלה יש, בני נוער, איזה אחד אמר להם, תצום, תצום ימי שני חמישי, תצום כל יום אם אתה יכול עד הערב, והוא צם, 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 ובפועל, לפי הגאון מווילנה, לפי הרמב״ם, זה לא רק שלא מועיל, זה מזיק לו יותר, והרמב״ם הגדיל לעשות, ושימו לב מה הוא כותב. הרמב״ם בהרבה מקומות לא מתייחס לעושה סיגופים כאנשי מעלה. סיגופים זה מי שמענה את עצמו, כן? סקפן. וקורא לאנשים שעושים זאת כסילים. כסילים. מה זה כסיל? בארץ קוראים לזה מפגר, טיפש, סתום, פלגמט, יש לזה הרבה מילים. תבחרו בעצמכם. איזה מהם אתם מעדיפים. אבל ודאי שזה לא דבר טוב. הרמב״ם משתמש במילה כסילים. הרי כתוב, איש בער לא ידע, הוא כסיל לא יבין את זאת. בפרוח רשעים כמו עשב. נכון? ככה כתוב במזמור שיר ליום השבת בתהילים. בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועל להאבן לישם דם עד עד. כל הרשעים קמים בתקשורת, עושים רעש וצלצולים, כותבים מכתבים, עושים דפי פייסבוק נגד התורה, נגד הדרשנים וכו'. ככה כבר התורה חזתה, וכל זה הם עולים רגע לפני שהשם משמיד אותם לעד ולעולמי עולמים, הם עושים הרבה רעש וצלצולים. כן? איש בער, בער זה אחד שאין לו הרבה שכל, לא ידע, הוא חסיל, זה עוד יותר טיפש, חסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, הרשעים בכל פינה, סבים, כל מקום יש. למה כל זה? להישמדם עד עד. לפני שהשם קוראת אותם, הוא רגע מעלה אותם למעלה, ואז הם מעל כולם, ואז באה סכין גדולה, וחותכת את כולם, וקוצצת אותם. זה המסורת שבידינו, ככה זה עובד, ואנחנו רואים מפה, שבאמת,
הרמב״ם קורא לאנשים האלה כסילים, אומר לא רק שאין להם מעלה, אלא זה גירעון וחיסרון. אני אקרא לכם, וזאת התורה התמימה המשלמת אותנו. תורה היא מושלמת והיא משלימה אותנו. כמו שהיד עליה יודעה, מי ידע? דוד המלך. תורת השם תמימה משיבת נפש. עדות השם נאמנה מחכימת פתי. כן? זאת אומרת, אדם שהוא לא כל כך מלא בידיעות, התורה ממלאת אותו ומחכימה אותו וכו', משיבה לו את הנפש. לא זכרה דבר מזה. ואומנם כיוונה להיות האדם טבעי הולך בדרך האמצעי. הרמב״ם אומר, אדם יהיה ממוצע, יאכל מה שיש לו, תאכל נורמלי, גבינה, אני יודע מה, פירות, ירקו, מה שאתה אוהב לאכול. כן? בשיווי, אבל לא להגזים יותר מדי. לא באת לעולם להיות חזיר, כן? תאכל טוב, אבל תאכל בריא, מה שצריך וכו'. ישתה מה שיש לו לשתות, גם כן לא להגזים. יותר מדי, גם לא שווה, כן? יבעל מה שמותר לו לבעול, יש לו אישה, היא מותרת לו, מותר לו להיות איתה, מותר לו ליהנות איתה. מה עכשיו החלטת להיות לנו נזיר או כומר, שאסור לו להיות עם אישה? מה, אתה ממציא תורה חדשה? יש לך אישה, השם נתן לך, וחלק מהעניין של המצווה זה שלום בית ויחסי אישות. יבעל, אבל בשיווי, לא להיות יותר מדי בהמה, כן? וישכון במדינות ביושר ובאמונה, תגור, תחיה, תעבוד, ביושר ובאמונה, בכל עוד זה ביושר, זה בסדר. לא ישכון במדבריות ובערים, אל תלך להתבודד במדבר או ביער או בערים, לא יודע מה, לנתק את עצמך מהעולם. לא מדובר על אלה שהולכים קצת להתפלל וחוזרים, זה משהו אחר. מדובר על אחד שמחליט לעבור לגור שם לתמיד, להתנתק מהעולם, לא רוצה להיות בקשר עם אף אדם, חי לו באיזה בור, באיזה הר, נידח לבד שם עם עצמו עד שישתגע לגמרי, כן? לא שילבש הצמר והשיער ולא שיענה את גופו, והתורה הזהירה מזה, לפי מה שבא בקבלה בנזיר, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. הרי הנזיר שלא מקבל על עצמו נזירות, שלא ישתה יין, לא אוכל ענבים, לא אוכל צימוקים וכו', ספר את צערותיו, כל הדברים האלה. למה הנזיר עושה את זה? כי הוא רוצה להינצל מהחטא, נכון? הוא אומר, אני מקבל על עצמי לא לשתות יותר יין, אלכוהול, כל הדברים האלה. אחרי שנגמרת תקופת הנזירות שהוא גזר על עצמו, הוא צריך להביא קורבן לחפר על תקופת הנזירות. סימן שזה לא כל כך רצוי בעיני השם, כן? זה כתוב, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. מה רואים? אלא, שימו למה כתוב כאן, וכי על איזה נפש חטא זה? על איזה נפש הוא חטא הנזיר? צדיק, בא להיות צדיק. אלא שצייר עצמו מן היין, ועלו דברים קל וחומר. מה זה שצייר עצמו מן היין צריך הפרה? המצייר עצמו מכל דבר ודבר על אחת כמה וכמה. יין שצריך להתנזר ממנו, זה לא דבר שזה יכול להפיל אותך ולשקר אותך ולעשות הרבה צרות, כן? הרי כתוב, הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. אחד שרואה אישה שהיא שטויה והולכת עושה דברים, והשם מרחם נרס לה החיים בגלל שהיא השתקרה, הוא צריך לדעת שזה מה שקרה, זה בגלל היין. אז עכשיו אומרים, תראה כמה קלקול בא מהיין, כן? אז לכן הוא מזיר את עצמו מן היין, אדרבה, זה תיקון. בכל זאת הוא צריך בסוף להביא קורבן, כן, לחפר על תקופת הנזירות. ולחכמים, בזה העניין דיבר. לא שמעתי כלל יותר נפלא ממנו. והוא בגמרא, דיבני מערבה בפרק 90 בנדרים, פרק 90 של מסכת נדרים, דיבר בגנות, גנאי, גנות המקבלים על עצמם שבועות ונדרים, עד שישארו כאין אסורים, כמו אסיר בבית סוהר. אמרו שם בזה הלשון, אמר רבי ידי בשם רבי יצחק, לא דייך במה שאסרה התורה, אלא שאתה אוסר עליך דברים אחרים. לא מספיק כל האיסורים שיש בתורה, מה שהשם אמר שאסור, אתה הולך להמציא עכשיו איסורים חדשים? כל אחד נהיה חולה החמרות היום. מחמירים בזה ומחמירים בזה ונותנים דרשות וכותלים את אלה שלא מחמירים. פעם היה איזה אחד בישיבה שהחליט לקבל על עצמו שבת שעה לפני הזמן. שעה לפני הזמן. כאן איך אומרים? תוספת שבת ארוכה. הוא היה, כמדומני זה היה סבא מסלובודקה, שזה היה גם כן בעל מוסר גדול. הוא קרא לו פעם אחת למשרד בישיבה, אומר לו, תגיד, לא כואב לך שאתה רואה את כל החברים שלך, איך הם מקבלים שבת דקה לפני הזמן?
ברגע האחרון, בזמן שאתה כבר שעה לפני, כבר קיבלת שבת, ואתה מוכן כבר ולבוש, וזה, זה לא בזוי, ממש בושה. התלמיד אמר לו, כן, כבוד הרב, באמת, לא, לא מבין את הבחורים האלה, הם לא רציניים, זה לא, זה לא רמה, זה לא יידישקייט. אמר לו, מיד אני גוזר עליך לקבל שבת דקה לפני הזמן. לא שעה לפני הזמן. אמר לו, למה? חשבתי שאתה מרוצה מזה שאני מקבל שבת שעה קודם. מה, חומרה יפה, לא? אמר לו, חומרות מותרות בתנאי אחד, שברגע שאתה תתחיל עם החומרות, זה לא יביא אותך לידי גאווה, ולזלזל באחרים שלא עושים מחמרות כמוך. ברגע שאתה רואה מישהו אחר שלא מחמיר, כי מעיקר הדין אין חיוב, אתה החלטת לחייב את עצמך. ואז מישהו אחר שלא עושה זה, אתה מסתכל עליו, איך אומרים? כשייגץ, כאילו מסכן, הוא לא ברמה. זה לא המטרה של ההחמרה, זה יוצא שכרך בהפסדך. באת לעשות החמרה שכתור כל המחמיר תבוא עליו ברכה, ועל ידי שאתה מחמיר אתה מזלזל באנשים אחרים ששומרים את עיקר הדין. זה לא, זה לא. זה אתה מפסיד הרבה יותר מה שאתה מרוויח. וזה, דרך אגב, זה קורה להרבה מבעלי החומרות. גאוותנים מזלזלים בשער העמך, כל אחד שהוא לא כמותם הם מזלזלים בו, כל מיני דברים כאלו. והשם אומר, מה? אני נתתי לכם תורה, אתם החלטתם להחמיר יותר מה שאני אמרתי. נו, ניחה, אתה רוצה להחמיר על עצמך? בסדר, יש מושג כזה, קדש עצמך במותר לך. אבל למה עכשיו נהפכת לאחד שמזלזל באחרים ששומרים את התורה שלי בדיוק כמו שצריך? לא החמירו, בסדר, אבל את מה שאמרתי לא לעשות, הם עושים, הם לא עושים. ומה שאמרתי לעשות, הם עושים. אז מה אתה רוצה מהם? מסתכל עליהם כאילו הם גויים, כן? וזה מאוד מאוד שכיח. שזה קורה כאלה דברים, הרבה פעמים. דוד המלך אומר, חטות נעורי ופשעי אל תזכור. יש בחורים צעירים שנמצאים בתחילת דרך העבודה, והם צריכים להיזהר, כי הרבה מהצעירים מחכים את המבוגרים. יש לו איזה משגיח בישיבה בן 60, הוא 50 שנה עובד על עצמו משהו בן 10, וזה שנתיים בישיבה, שנה אולי, הוא כבר רוצה לעשות את ההנהגות של המשגיח. אז עכשיו, הוא לא, עדיין הוא לא כלי קיבול. יכול להיות שבכלל אין לו את הפוטנציאל של המשגיח. לא כל אחד זוכה להיות משגיח והוא צדיק וכו'. אז בקיצור, האדם הזה, הוא החליט לחכות את הרב או את המשגיח, כיוון שאין לו את הכישרונות של הרב ואת היכולות ואת הניסיון שלו, הוא נשבר. הוא לא יכול להיות כמותו. ואז הוא מגיע לידי משבר. מה הגרם שייכנס למשבר? שהוא סתם חקיין עלוב. מה אתה מחכה? מה זה, התורה זה חיקויים? כל מי שאתה רואה עושה משהו, אתה מחכה אותו? מה זה שייך לחכות אותו? אתם יודעים, פעם איזה אחד המציא בדיחה, אומר, אתה יודע, אם עכשיו יהיה איזה חסיד, שהוא ידוע כצדיק גדול, ופתאום באמצע התפילה הוא יעשה ככה עם היד, ככה, תראה, תוך שבוע כל העיר עושים ככה בתפילות לעוד 1,000 שנה. אף אחד לא ידע גם למה. תגיד, למה? למה אתם עושים ככה כולם בתפילה? וואלה, לא יודע, זה אבא שלי עשה, וסבא שלי. זה אצלנו, איך אומרים, מנהג, מסורת בידינו. אבל איפה התחיל? לא יודעים. למה? כאב לו כנראה, היד הזה, אולי הוא עשה ככה, אמרו, וואו, הצדיק עשה ככה, אולי הוא רואה משהו, אולי זה מסיר את המלאכים. ככה זה העולם היום. כל דבר קטן מחכים. חכיינים, אנשים אין להם עמוד שדרה משל עצמם. לכן רבותיי, זה לא המטרה בחיים בעולם הזה להיות חקיינים. רבנו יונה מתקשה בדברי דוד המלך. מה דוד המלך אומר? חטות נעורי ופשעי אל תזכור. מה זה חטא? חטות זה עונש, זה עבירה, סליחה, עבירה בלי כוונה. אדם חטא בלי כוונה זה חטאה, קוראים לזה, חטא. מה זה עבירות שאדם עושה בכוונה? פשע. במזיד, בשביל להכיס. אומר דוד המלך, חטאות נעוריי ופשעי אל תזכור. על איזה פשעים הוא מדבר? פשעים של כל החיים. שזה מגיע לחטאים שהוא עשה בתור נער, הוא קורא לזה חטאות נעוריי. ומה עם הפשעים שעשית בתור נער? זה לא צריך תקנה. אלא אומר רבנו יונה, כיוון שהמוח של האדם עוד לא התייצב, זה יכול לקחת עד גיל 20, יש כאלה גיל 18, 16, יש גם 14, תלוי באדם.
אם עדיין אתה לא מצ'ור, אתה עוד לא בוגר, אתה מתנהג כמו ילד, אתה עדיין לא מקבל החלטות שכל אדם בר דעת, זה ברור לו, הכל אצלך ברמה מאוד נמוכה, המוח שלך עוד לא התפתח, עוד לא הבשיל. אז אדם כזה שעושה עבירות, השם מבין את מצבו ומחשיב לו את העבירות האלה כשוגג. אז לכן קוראים לזה חטות נעוריי. אבל שכבר עברת את גיל 20 לכולי עלמה, לכל השיטות, התבגרת, התיישבת בדעתך, מכאן והלאה כל העבירה שאתה עושה בכוונה, היא נחשבת פשע. ופשעי אל תזכור, פשעי של היום. חטאות נעוריי, בנעוריי זה היה רק חטאות, אין מזיד. למה? אתה עוד ילד. עוד לא התבגר, מה אתה רואה? תראה איזה דברים הוא עושה. היום בכלל, הנערים של היום הם ממש כמו ילדים. אתה רואה איך הם מתנהגים וזה, אתה משתגע. אבל מה? ככה זה. העולם הוא יותר מחינוך, הוא יותר מפנק. גודלים כאן ילדים מפונקים, פרימדונות, כפויי טובה, לא עוזרים בשום דבר, חושבים שכולם באו לעולם לשרת אותם. כל דבר קטן מפריע להם, יש להם בלי סוף תלונות. כל רגע ורגע הם רק, איך אומרים, יש להם הרבה דעות מה להגיד. אחד כזה הוא בוגר בנפשו. אחד כזה יכול להקים בית, אחד כזה, ויש לו עוד כמה שנים להתבשל, כן? שהאדם עושה, בעבירות שהאדם עושה בנערותו, בעוד יצרו תוקפו ודעתו נקלה. מה פירוש? שאתה בן 16-17 זה שיא התאווה. היצורה בוער בך כמו אש. ולא רק זה, גם אתה לא מספיק בשל בנפשך כדי להבדיל בין טוב לרע. כמה פעמים נערים, ההורים שלהם מדברים איתם בטוב טעם על דבר שהולך להרוס להם את החיים. תפסיק עם זה, כל מיני, אם זה סמים, אם זה בחורות, כל מיני דברים שהם עושים, ירדו מן הדרך וכו'. ואבא נותן לו מוסר בטוב טעם ובנועם, ומה הוא אומר לו? ידעתי שאני לא רוצה לדבר איתך. אתה מלחיץ אותי. I don't want to talk to you. כל פעם שאני מדבר איתך, אתה מכניס אותי ללחץ. למה? הוא יודע שאבא שלו צודק. מה הוא לא יודע? שאומרים, אבא שלו אומר, אל תיגע בסמים. מה, הוא לא יודע שהוא צודק? אל תעשה עבירות עם בחורות, אתה עוד תכניס מישהי להיריון, תהרוס לעצמך את החיים, טיפש. הוא אומר, הוא לא יודע שהוא צודק. הוא הרי ידע, הוא יודע, זה קרה לחלק מהחברים שלו. אבל מה? הוא עדיין לא בוגר בנפשו לקבל את ההחלטות הנכונות, בגלל שהתאווה בוערת בו ואין לו עדיין כוח התנגדות, ולכן מחשיבים את זה כשוגג. הרד"ק, רבי דוד קורדוברו, הוא אומר שעד גיל 20. רבנו יונה אומר, זה לאו דווקא עד גיל 20, זה גם יכול להיות גיל 18, 16, תלוי באדם. מתי הוא בוגר בנפשו, מרגע זה והלאה, עבירות שלו במזיד, הם כבר מזיד, לא שוגג. שוגג זה רק שהוא עדיין ילדון שלא יבשיל בשכלו. חז"ל מביאים שלושה כוחות שמרסנים את האדם מלחתו. שלושה כוחות. מה הם שלושת הכוחות שגורמות לאדם לא ליפול ולהיכשל בעבירות? מה אתם אומרים? שלושה דברים שהם כמו שומר על האדם. מה הם? יש לכם רעיון? מה אתם אומרים? מה מונע ממך לחתור? עכשיו בא לך לעשות עבירה. הצלחת להתגבר עליה. מה הסיבה? מה יכולה להיות הסיבה? א', עירת העונש. לא, אתה אומר מה, אני אקבל על זה עונש קשה, מה? או שיפטרו אותי, או שאני אפסיד פרנסה, או שאני חולה, או יהיה לי בושות. אז ממילא יש לאדם פחד, אני אשלם על זה מחיר כבד, זה עוצר אותו מלחתו. שתיים, שכל. האינטליגנציה שלו. כמה שאדם יותר חריף בשכלו ופיקח, ככה יותר קל לו להבין מה גודל האבון, ולהבדיל בין עבירה לבין מצווה, לבין טוב ולבין רע, כי יש הרבה אנשים שהטוב והרע מעורבב אצלם. מאוד. מאוד מעורבב. שומעים? הם מערבבים בין קודש לחול ועושים את הקודש בגלל כל מיני דברים שהם חושבים שזה בסדר. הדבר השלישי, בושה. בושה היא נוראית. אדם שיעשה כזה דבר, א', הוא מתבייש מחבריו.
מה יגידו החברים? איך אתה גר פה בעיירה חרדית עם דתיים ואתה הולך עושה כזה דבר? מה שינית את הלבוש החסידי שלך? כולם מתלבשים בצורה מסוימת, פתאום בא להם עם איזו חולצה פרחונית. חושב שהוא בהוואי. אומרים לו, פישל, מנדל, מה? ווזמחסטה. מה? מה שנה היום מתמול? מה? מה השתהיית? אתה בסדר? היית אצל הפסיכולוג? מה? פסיכיאטר? ישר מסמנים אותו כאחד שהתקלקל. אבל מה? הוא בעצם לא, הוא לא ירד במצוות, הוא שומר את כל, הכל כרגיל, לומד כרגיל, פלל כרגיל, שמירת שבת, כשרות, רק מה, אני מס לא נתלבש ככה. מחשיבים אותו כפורק עול ומורד במוסכמות. מה אתם אומרים? יש בזה משהו או שזה הגזמה פראית? מה אתם אומרים? לפני שאתם עונים, אני אגיד לכם, אדם שעכשיו הוא חייל בצבא וצריך ללבוש מדים, זה החוק בצבא, כולם צריכים ללבוש מדים. ויבוא עכשיו עם ג'ינס עם חורים, נעלי אור שפיציות, ככה, מאור של תנין, עגיל פה, קוצים בסערות, חולצה בפרודה עם כל מיני פרחים אדומים, בא עכשיו לגולני. הפיע שם עם התיק, בא ככה, איך אומרים? סידר את הסערות, שם קצת בוסם. אומרים לו, חייל? מה הולך פה? אומר, אני עכשיו מתעברר. לא מתאים לי המדים הצמודים האלה מימי אנטויוכוס, זה כבר סבא של סבא שלי לבש את המדים האלה. מה אומרים לו? תתעברר, תכניס אותו מהר לצינוק 21 יום. למה? מורד במוסכמות. מה זה פה? חצוף. כולם פה לבושים ככה, אתה בא, אתה מעורר לנו עכשיו פה מאומות? אותו דבר היה בבתי ספר, אני זוכר שאני הייתי ילד, היו לובשים תלבושת אחידה, חולצות חלת. אם היית מנסה לבוא עם חולצה אחרת, המורה לא מכניס לך לכיתה, שולח אותך הביתה להחליף בגדים. שולח אותך הביתה. למה? אתה מורד במוסכמות, יש פה חוקים. לכן רבותיי, אפילו שבאמת לא הייתה לך כוונה, זה כבר מראית עין וזה דבר לא טוב. השכל, עירת העונש ובושה, תזכרו, אלה הדברים שמצילים את האדם מלכתו. מי שאין לו שכל ואין לו בושה, בושה לא עובדת עליו, לא אכפת לו להתבזות בטלוויזיה, מתפשט, עושה כל מיני דברים שיתנו לו איזה פרס, איזה משהו מטופש. כל העולם יצחקו עליו, לא אכפת לו, אין לו בושה. דרך אגב, מי שאין לו בושה זה בגלל שאין לו שכל. זה הבעתליה. מה הראיה ששכל מביא לבושה? דעת. אדם הראשון שאכל מעץ הדעת, מה הדבר הראשון שקרה לו? מיד הלך לחסות את הערווה שלו, הוא ואשתו. פתאום הבינו שהם מסתובבים ערומים כמו בעלי חיים, והם בני אדם, זה לא שייך. בושה נוראית. והתבוששו, ככה כתוב. בושו. איך קודם הם הסתובבו ערומים כמו שימפנזות ולא הבזיז להם שום דבר? לא היה בהם דעת. נכנסה בהם דעת, מיד הפעולה הראשונה שלהם הייתה בושה. בושה זה שכל, לכן מי שאין לו שכל אין לו בדרך כלל גם בושה. והדבר השלישי, גם אין לו עירה מן העונש. שימו לב, זה הכל בעצם חוכמה. כי האדם חכם הוא דואג מהם עם המעשים שלו, נכון? אדם עכשיו שיש לו שכל, הוא לא ישראל, ישתולל, ייקח סיכונים, הוא אומר, אני משותק. מה, שאני אעשה תאונה, אני שואל כיסא גלגלים 60 שנה, בשביל רגע של טמטום, זה סימן של חוכמה. הוא יודע, העונש יהיה קטלני, הרבה עשו ככה ונהיו משותקים או שמתו. אדם שעכשיו הוא מתפרע, עושה כל מיני דברים, מתחיל לקחת סמים. מי שיש לו שכל, הוא יודע, העונש לא יאחר לבוא, עוד מעט אני הומלס ברחובות, מתחנן שיתנו לי מטבעות כדי שאוכל להזריק עוד מנה. אלה חיים אלה. אז אדם חכם, הוא כבר רואה את הנולד, הרי חז"ל אומרים בפרקי אבות, איזה הוא החכם הרואה את הנולד. מסקנה, לפי רבנו יונה, שזה אחד מגדולי הראשונים, הוא כתב את הספר האדיר שערי תשובה, הוא היה בדורו של הרמב״ם, ההגדרה של חטות נעוריי, מה שדוד המלך אומר, היא משתנה מאדם לאדם לפי המצב שלו, לפי זמן הנעורים, הוא בוגר או לא, מה שנקרא באנגלית mature או not mature, כן? כי הוא כל זמן היצריות החזקה שלו, יצר הרע חזק, והשכן עדיין חלש, ולא בשל מספיק לרסן את הדחף היצרי,
יש מי שמגיע לבגרות בגיל 18, יש כאלה בגיל 20, ואפילו יכול להיות גם עד גיל 22. שימו לב. וזה הוא כתב לפני 800 ומשהו שנים. יכול להיות שהיום זה כבר עד גיל 30. תראה את הנוער של היום, איך הם מתנהגים, כמו ילדים בני 4. ואז מה רואים מכאן? אני בכלל אומר, היום אם חז"ל היו, אני בכלל לא בטוח שהם היו קובעים גיל בר מצווה לגיל 13. היו רואים ילדים בגיל 13, איך הם מתנהגים, אומרים, מה זה עכשיו אחראי למעשיו? איך אחד כזה יכולים לסמוך עליו שישמור את כל המצוות ויהיה רציני? נכון, יש ילדים כאלה שהם כן, אפילו ב-12 הם כבר מראים רצינות. אבל רוב הילדים בגיל הזה הם עדיין ילדים. מעניין אותם משחקים, דברים, הראש שלו עכשיו בתפילה וזה. אבל זה מה יש, ואנחנו לא, אין לנו את הסמכות להתחיל לשנות את חז"ל ואת החוקים ואת הגזרות. ולפני שנסיים, אני אקרא לכם קטע. הגמרא במסכת נדרים כתוב, אמר שמעון הצדיק, מימי לא אכלתי אשם נזיר. הנזיר אמרנו שעכשיו הוא מביא, שהוא עשה נזירות, אז הוא מביא קורבן. אשם נזיר. כן? אז עכשיו, מה זה אשם נזיר? זה הנזיר שהוא נטמע, הוא מביא אשם נזיר טמא. הוא אומר, רק פעם אחת קרה כזה דבר. רק פעם אחת. מה? פעם אחת בא אדם אחד מן הדרום. הוא ראיתיו שהוא יפה עיניים וטוב רואי וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. בא איזה עלם חמודות, יפה עיניים, טוב מראה, טלטלים סודרים לא ככה יפה. אמרתי לו, בני, מה ראית להשחית את שערך זה הנאה? באת עכשיו לגלח את הראש, כזה שער יפה יש לך. אמר לי, רואה הייתי לאבא בעירי, רואה צון. הלכתי למלא מים מן המעיין, ונסתכלתי בבבואה שלי, ופחז עליי יצרי וביקש לתורדני מן העולם. תרגום. איך שאני בא לקחת מים מהנהר, פתאום ראיתי את המראה שלי במים, המים שם חלקים, ככה יפים, פתאום ראיתי שאני גבר נאה מאוד, יפה תואר, ועם כל השערות וכו'. מיד קפץ על היצר הרע. מה זה קפץ על היצר הרע? לך תעשה עבירות, יש בנות יפות מחכות לך, מה אתה עושה פה עכשיו עם הכבשים? תנצל את היופי שלך. מיד עניתי ליצר הרע, אמרתי לו, רשע! למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? מה אתה עכשיו? מי אתה בכלל? יופי. במישהו עתיד להיות רימה ותולע? מה זה כל היופי הזה? קודם כל זה זמני, דבר שני, עוד מעט התולעים יאכלו אותו בקבר. זה דבר שלישי, זה גם לא שלך. זה דבר ששייך להשם. כרגע נתנו לך אותו. העבודה שהגלחך לשמיים, העבודה זה לשון שבועה. אני נשבע שאני מגלח את השערות, הקדש לשמיים, כן? מיד עמדתי ונשקתיו על ראשו. נשקתי אותו בראש, אומר הרב שמעון הצדיק. אמרתי לו, בני, ירבו כמותך נוזרי נזירות בישראל. לא לשכוח, הכלל הוא שעדיף לא לנזור נזירות, לא להיות נזיר. אבל כיוון שבמקרה של זה הוא השתכנע ממנו, אומר לו, הלוואי שיהיו הרבה כמותך שעושים נדרים כמו שאתה עשית. שאתה נזיר. אז יש כאן כמה שאלות שצריכים לשאול. אם באמת היצר קפץ עליו שהוא ראה את השיער שלו ככה, אז מה הבעיה? למה הוא לא הלך והסתפר? מה צריך שהוא להיות נזיר? מה הבעיה? ראית שאתה, טוב, השיער מביא לך יצר הרע? לך תסתפר. לך תסתפר, נגמר הסיפור, לא? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, למה התכוון שמעון הצדיק ששאלו, מה ראית להשחית שערך זה הנאה? מה, לא חבל על כזה שער יפה שתגזור אותו? בדרך כלל הרבנים אומרים הפוך, לא? זה עמי ארצות אומרים ככה. מה, אתה שומע בכל הרב להסתפר, השתגעת כזה שער עד שגידלת? איך היה איזה אחד רסטמן, פעם השערות שלו רסטות עד הרצפה היה. אומרים לו, אתה צריך לחזור בתשואה להוריד את כל הטמטום הזה מהראש שלך. אז מסכן, כאילו שעכשיו אומרים לו שתחזיר את הפרש שזכית בלוטו, תאר לך עכשיו אחד זכה 200 מיליון דולר בלוטו, אומרים לו, לא, לא, טעות, תחזיר, טעינו. איזה צער יהיה לו. עדיף כבר שלא היה זוכה מלכתחילה, כן?
אז זה גם כן, עכשיו מסתכל ככה לסערות, יו, איך אני אוריד את זה, שנים גידל, 20 שנה שגידלתי, והם לא חופפים, אתם יודעים, כל הלכלוך והשומן, הכל נדבק. איך בכלל אפשר לספר את זה? צריך טרקטור, מלגזה. זה לא, צריך את המסורים האלה שחותכים את העצים. האלה, לחתוך את זה עם המסור, כן? בקיצור, אז מה עכשיו פתאום הרב אומר לו, וואו, איזה שיער, לא חבל, מה ראית להשחית שערך, זה הנאה? מה זה, איזה מין שאלה זאת? זה ברור שהוא צריך להסתפר, מה? זה את העצה שאתה נותן לו בתוריו? ומה הוא התפעל כל כך מהתשובה שהוא נתן לו, שהוא נשק אותו על ראשו ואמר, הלוואי שכולם יהיו נזירים כמותך. רבותיי, המסקנה מכל הגמרא הזאת, הוא אומר ככה, איך נלחמים ביצר? היצר מגיע ותוקף את האדם. אסור לענות לו בבזיזות. אתה מגיב מיד ליצר בבזיזות, הוא מפיל אותך בפח. מהלך כזה עבוד מראש, כשהנזיר הזה קפץ אליו יצרו, אם הוא היה מיד מגלח את ראשו, הוא לא טיפל בשורש הבעיה, רק בסימפטום, בסימנים. מיד אחרי חודשיים היה גדל שערו, וזהו, חוזר לו היצר הרע, זה לא, הוא לא תיקן את הבעיה. ייתכן ששוב היה פוחז עליו יצרו. מהלך כזה אינו נובע מהתמודדות והכרה פנימית של העבודה, ואינו ישים לאורך זמן, זה לא יחזיק מעמד הרבה, כן? לכן קיבל על עצמו נזירות. ורק אחר כך להשחית שערו, זאת כדי שבתקופה הזאת הוא יצליח בעבודה איטית ומחושבת להיחלץ מעצת היצר ולעמוד נגדו כל יום מחדש. עכשיו מבינים מה ששאל אותו שמעון הצדיק, אומר, מה באת להשחית את שערך? הוא חשב, אולי ההחלטה הזאת היא לא נובעת ממחשבה עמוקה, זה התלהבות של רגע. מכירים את אלה שברגע אחד מתלהבים פתאום? יא, יא, אני בא, אני בא. יאללה, אחי, נוסעים לאומן. טוב, אני מכין תיק. יאללה, מיה, צ'יק צ'ק. לא חושב, יש לך אישה, ילדים, כל מיני דברים, חשבונות, תשאל רב, תתייעץ, כדאי, תרוויח, תפסיד. שום דבר, יאללה, כולם נוסעים. אתה בא? כן, אחי, תנו לי 10 דקות, אני מתארגן. כאילו שנוסע לכינרת, כן? תנו לי 10 דקות, אני מתארגן. אומר, החלטה זו אינה נובעת מתהליך מחושב, כן? רק לאחר ששמע ממנו את מקור ההחלטה, הבין שהוא חשב על כל הפרטים והוא רציני והוא בשל. אז הוא נשקו על ראשו ואמר, עכשיו ברור לי שלא תתחרט על ההחלטה שקיבלת. טוב, אנחנו סיימנו להיום, אני רק רוצה לתת לכם פריוויו, למה הולך להיות בשבוע הבא, זה השיעור האחרון לפני הנסיעה שלי לארץ, ואז אנחנו נחזור בעוד חודש. שבוע הבא אני הולך ללמד אתכם את ההבדלים בין אשמה לרגשות אשמה. דברים מאוד מאוד מעניינים, זה הולך להיות השיעור הכי מעניין עד עכשיו בסדרה, שיעור של שבוע הבא, בדיוק עשיתי אותו היום באנגלית, אז אני כבר מודע אליו. אני יודע שזה שיעור חזק מאוד, חשוב מאוד, מדהים, מפתיע, אתם הולכים לראות כאן דברים שלא חלמתם עליהם, שחייבים לדעת אותם, כל יהודי. לכן לא לפספס, שיעור מספר 6, יום שני הבא, 10:30 בלילה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.